חברים, אני מרגיש שלאחרונה יד ימין שלי צריכה חיזוק, ואתם ידועים ביד ימין שלכם כל אחד. איזה מילים. ברוך השם. בואו תראו לנו קצת ריפים שעוזרים לנו לתת את העבודה ביד ימין. יאללה, קצת סטמינה. קצת סטמינה. אני מאוד אוהבת... זה עובד. כן. עם האצבעות. מאלבום השחור. True the Never זה טריק. שאומרים שזה אלבום שקל לנגן אותו, אלבום נכון. שחור וזה, ואז בא לך... יפה מאוד, True the Never. עכשיו, ג'סטיס מהיר, אחי, ג'ייסון עם המפרט, הוא חולה על זה. דייר זיו. בליצקרי, טוב, גראג'ינג, זה אחד הדברים האהובים עלינו בתור וויפלש, תור להקה. תמיד נותנים קצת. תמיד צריך לתת איזה נגיעה ככה, נכון. מאיפה האבות המייסדים הגיעו. נכון, בדיוק. עוד אחד מג'סטיס אבל ששווה את זה. יש איזו נטייה כזאת בכללי, בשירים של מטאליקה, רק כאילו הסולוים של קירק, אבל ג'יימס בא מאחורה, מה שהוא עושה זה דברים שהם לא... וג'ייסון... ג'יימס וג'ייסון. ג'ייסון אלוף בלהכפיל את ג'יימס. אז מה קורה בליווי של הסולו של בלקד? ספציפי. וואו. לוהט. מטורף. תגידו, אחד מהשירים שניגענו עכשיו יהיה בהופעה גם? יש דברים שאסור לנו לספר. אין תגובה. אין תגובה. השיר הבא יהיה... מה נותן להם בונוס? 1, 2, 3. Damage Incorporated.